לכבוד הוא לי ולעונג להציג את המרצה של הבוקר, פרופסור שלמה בן חיים. שלמה מוכר לכולנו, למי שקצת יותר מקריח, התמחה פה בפנימית ג' אצלנו, ומוכר לרוב האנשים כאן, ולכן אני אקצר. פרופסור בן חיים הוא פרופסור לרפואה, פיזיולוגיה וביופיזיקה, הוא בעל מינוי הן בטכניון והן באוניברסיטת הרווארד, וכן בעל תארים אקדמיים בפיזיקה גרעינית, מדעי המחשב, פיזיולוגיה וביופיזיקה. פרופסור בן חיים הוא חוקר רב פעלים, הוא ביצע מחקרים רבים בשטחי הרפואה, הוא פרסם מעל 100 מאמרים בספרות העולמית מהשורה הראשונה, וקיבל שורה ארוכה של פרסים, והיום אני מקצר, אז אני אזכיר רק את פרס ז'ולודן למחקר ביו-רפואי, ופרס אנדריאה גרונציק לממציא הטוב ביותר. לפרופסור בן חיים למעלה מ-180 פטנטים ויישומי פטנטים רשומים, הוא היה ממייסדי מספר חברות סטארט-אפ רפואיות וביו-רפואיות, הוא נמנה עם מייסדי חברת ביוסנס, שנמכרה כעבור 5 שנים לחברת קורדיס, ששייכת לג'ונסון אנד ג'ונסון, ובמסגרת רכישה זו הוא מונה להנהלה הבכירה של קורדיס, והוא מכהן בתפקיד המדען הראשי של חברת ביוסנס ובסטר. כמו כן מכר פרופסור בן חיים חברות נוספות לאמריקן מדיקל סיסטמס ולחברת גווידנט. פרופסור בן חיים ממשיך לפתח חברות הזנק טכנולוגיות הן בארץ והן בארצות הברית. חברות אלו מפתחות טכנולוגיות חדשות ומוצרים חדשים בתחומים שונים, כמו סוכרת סוג 2, השמנת יתר, הדמיה קרדיאלית גרעינית, הקפאת תאים, הקפאת איברים, וכולו וכולו וכולו, ותאמינו לי שאחרי כל וכולו יש רשימה ארוכה. פרט לעבודתו המדעית, יש לפרופסור בן חיים גם פעילות ציבורית ענפה בעזרה בחינוך לאוכלוסיות נחשלות בישראל. הוא פעיל בפרויקט עתידים המעודד ועוזר במתן השכלה לסטודנטים מהפריפריה. כמו כן הוא עוסק במתן חינוך מקצועי ובשיפור מערכת החינוך הלא ממשלתית במגזר הערבי, ולאחרונה פתח בפרויקט אל מוסתקבל, אני מקווה שאני כן, זה היה בסדר. בתרגום גשר לעתיד בכפר ג'יסר א-זרקא, ובתוך שנה חל שיפור משמעותי במערכת החינוך, ירידה במקרי האלימות, קידום הבריאות ועוד. פרופסור בן חיים הקים שיתופי פעולה בינלאומיים עם ארגונים בינלאומיים לא ממשלתיים אחרים, המתמקדים במדינות מתפתחות. נושא הרצאתו שאני ביקשתי ממנו הבוקר, הוא חידושים והמצאות המשנים את העשייה הרפואית. הוא כתב רק innovations, וזה מספיק. פרופסור בן חיים, בבקשה. את האמת אין לי הרבה מה לספר, אבל רציתי לקחת משהו כמו איזה 40 דקות ולתת כמה דוגמאות שייתנו את החשק לחלק גדול מכם לחשוב מה אפשר לעשות עם רעיונות שאתם רואים, או בעיות שאתם רואים, ואיך אפשר לקחת אותם קדימה ולהפוך אותם לדברים שיעזרו לאחרים וגם לכם. אז קודם אני מודה לכל המורים שלי שיושבים באולם, כי בלעדיהם לא הייתי יכול בעצם לעשות דבר. ואני אסיר תודה, למדתי המון במוסד כאן, למדתי הרבה באוניברסיטה, בטכניון, ואין ערך, אין מקום יותר חשוב להגיד תודה מאשר פה, אני חושב. המדינה שאנחנו נמצאים בה, ישראל, במיוחד שאתה יושב בחוץ עכשיו, ואתה רואה את הדברים, זה אחת המדינות המיוחדות בעולם, והעיר, חיפה, זה עיר עוד יותר מיוחדת. וזה בין היתר בגלל זה שאנחנו רגילים לאינוביישן, אנחנו חיים את זה, זה חלק מהשגרת יום שלנו. אנחנו לא מבינים כמה שאנחנו אינובייטורס. כשאתה נמצא בחוץ ואתה נמצא במדינות אחרות, וכולכם מטיילים ורואים דברים, אנחנו מאוד שונים. כל דבר שנראה מקובל, אצלנו תמיד אנחנו עושים את זה קצת אחרת. לפעמים זה קצת מפריע, אבל בדרך כלל זה יכול לעמוד לעזור. זו מדינה שעושים פה דברים לא שגרתיים, אבל זה נקרא נורמלי. וגם אפשר ללכת פה על המים, לא תמיד זה מצליח.
ולוקחים את המושג הזה innovation ומסתכלים על זה קדימה, פה בארץ בעצם הצלחנו להגיע לשיא. בישראל יש הכי הרבה פטנטים בתחום של מדעי החיים בעולם פר קפיטה. מבחינה אבסולוטית אנחנו נמצאים במקום השביעי בעולם במדיקל דיווייס, למרות שזו מדינה די קטנה. סך הכל ההמצאות בארץ, מתוך כל ההמצאות הכלליות, הן נוטות למדעי החיים. כך שזה לא סתם שהמדינה פה מיוחדת. וכל אחד מכם הוא חלק מהסיפור הזה שבעצם מסוגל, והוא רואה את זה ומחי את זה. עכשיו, איך עושים את הדברים האלה בכדי שיקרו? וזה מה שרציתי לדבר. אני אביא היום כמה מקרים וכמה דוגמאות בשביל לספר איך לוקחים רעיון, ואתם כולכם רואים את הרעיון, אנחנו כולנו שותפים בזה שאנחנו רואים את הצורך. כי בכל דבר שאנחנו עושים, אנחנו מרגישים שאפשר לעשות אותו טיפה יותר טוב, ואז אנחנו מנסים לחשוב איך עושים את זה יותר טוב, ובדרך כלל יש לנו גם את הרעיון איך עושים את זה יותר טוב. אבל אחרי שני הדברים שהם מאוד ברורים, זה שני השלבים הראשונים של innovation, בעצם בא השלב הקריטי, כדי להפוך משהו שהוא זיהיתם את הבעיה, אתם חושבים שיש לכם את הפתרון, אבל עכשיו מה שנשאר זה בעצם לחפש אם זה יקרה או לא יקרה. ולצערנו רוב הפתרונות שאנחנו מזהים אותם לבעיות לא יקרו. בדרך כלל זה בגלל שאנחנו עצלנים ולא נדחוף את זה קדימה, אבל כשאנחנו לא מתעצלים, אז זה בגלל שאת השלב השלישי פה, אנחנו לא עשינו אותו כמו שצריך, וזה נושא הוולידציה. הוולידציה של ההמצאה היא בעצם הדבר הקריטי בתפיסה שלי ובניסיון שלי, בשביל לקחת המצאה וללכת קדימה. למה אני מתכוון? כשאנחנו ממציאים, אנחנו צריכים לראות כמה שאלות. בשלב הוולידציה בעצם אנחנו צריכים לראות מה קורה אם היה באמת הפתרון שאנחנו מציעים, איך העולם היה נראה בלי הפתרון הזה, אבל יותר חשוב מהכל זה הדבר השלישי, זה להבין בעצם את שרשרת המזון שקשורה סביב הפתרון. כל דבר שאנחנו מציעים הרי מתערב במערכת קיימת, במערכת של יחסים בין מספר משתתפים. אם זה בתהליך של ניתוח, אם זה בתהליך של טיפול מסוים, אם זה בתהליך של הפצה של תרופה מסוימת. יש תהליך שבעצם יש בו הרבה משתתפים. כל אחד מהם הוא בדיוק אחד כמוכם, או חלק מתהליך ביולוגי מסוים. בסוף היום, כשאתם תתערבו, כל המשתתפים בתהליך, ללא יוצא מן הכלל, חייבים להיות יותר שמחים. וזה בעצם השלב שהוא הקריטי. זאת אומרת, יש הרבה פתרונות שאנחנו מוצאים שהם יעשו טוב יותר רק לחלק מהמשתתפים בתהליך. אלה פתרונות שבדרך כלל נכשלים. הכוחות שרוצים לרסן קדמה הם מאוד חזקים. זאת אומרת, הם לא נותנים בעצם למישהו לגרום למשהו שיקרה אחרת, אלא אם כן כל אחד ששייך לתהליך הזה ירוויח מזה. ולהרוויח זה יכול להיות הרבה דברים, זה יכול להיות מבחינה של תרומה לבריאות של מישהו, זה יכול להיות תרומה כלכלית למישהו, וזה בעצם החלק הכי חשוב. על שבט, כשאתה בצורה אנליטית לוקח ואתה אומר מי האנשים שקשורים בתוך התהליך, או איזה חברות קשורות בתוך התהליך, או איזה גופים ממשלתיים נמצאים בתוך כזה תהליך, אתה צריך לסמן שכולם הולכים להרוויח מזה. מספיק שאחד לא ירוויח מזה, כנראה הפתרון הזה לא זה מה שיקרה, וצריך למצוא פתרון אחר. וזה בעצם הנקודה זה בעצם, אם יש משהו שאני רוצה שתיקחו בסוף ההרצאה הזאת, זה א', את ה-innovation יש לכולכם, ואני אומר את זה ב100%, זאת אומרת, כל אחד מפה, במיוחד שזה בארץ, ובמיוחד שזה בעיר הזאת, יש לכם את הרעיונות, אתם רואים את הבעיות כל הזמן, יש לכם את הפתרונות אצלכם. השלב השלישי זה בעצם השלב הכי חשוב, השלב של הוולידציה, איך אנחנו מארגנים את החשיבה ומוודאים שבעצם זיהינו את כל המשתתפים בתהליך, וברגע שזיהינו, אנחנו צריכים לגרום לזה שהפתרון שאנחנו נותנים, גורם לכולם להרוויח יותר. ואני אספר על 4 דוגמאות מקבוצת החברות. יש לי הרבה מזל, ופה בארץ הרבה אנשים עזרו לי להקים ולפתח מוצרים חדשים בכל מיני תחומים. יש לנו בקבוצה בערך 200 מדענים היום, שיושבים בארץ ב5 מרכזים של מחקר, יש מספר קבוצות פיתוח שיושבות בארצות הברית, וזה פשוט חוויה. כשאפשר היום לעשות מחקר שהוא ממומן מהתעשייה, ומסוגל לקחת את הפירות שלו ולראות אותם אחר כך מיושמים בקליניקה, זה נותן המון סיפוק. אז אני אספר על חברה ביוסנס, אתם בטח קראתם בעיתונים, על 3 חברות אחרות אני מניח שלא קראתם.
ביוסנס זו החברה הראשונה שהתחלתי אותה ב-93, והעברתי אותה לג'ונסון אנד ג'ונסון ב-97. זו חברה שמטפלת פיתחה מכשיר לטיפול בהפרעות קצב, והמוצרים שלה נקראו קארטו ונוגה. בהתחלה התחלנו את זה בארצות הברית, ואז כשבאנו לחיפה היינו בבת גלים, בבניין ליד הקזינו. אני זוכר, זה היה מאוד יפה שם, זה בניין שאחר כך התחלתי בו מספר חברות אחרות, כי חשבתי שזה עוד מביא מזל. ומה שפיתחנו שם, פיתחנו שיטה, פיתחנו צנטר. מה שאתם רואים פה זה הצנטר שנמצא בתוך לב. בצנטר הזה, מבחוץ זה נראה כמו צנטר רגיל. ההבדל בינו ובין צנטר רגיל זה שבקצה שלו יש מכשיר GPS, כמו של מכונית שמלווית אותה. אז יש שם מכשיר שאומר את הקואורדינטות שלו במרחב. והוא בעצם פתר את הבעיה של מצנתרים, בעיקר מהסוג שלי, שיש להם שתי ידיים שמאליות. ואני זוכר שהייתי נכנס לפרוצדורות של אבלציה של הריתמיות, ואני לא הייתי כל כך יודע באמת איפה הקתטר נמצא. הייתי רואה את התמונה הדו-ממדית של הפלורוסקופיה, ואני מתבייש להגיד את זה, אבל הייתי משוכנע שהקתטר נמצא מקדימה, הוא בפועל היה מאחורה. וכשראיתי שזה לא רק בעיה אישית שלי, אז חשבתי שצריך למצוא פתרון. ואז באתי עם פתרון ואמרתי, נשים שם בתוך הקצה GPS. ואז לא הבנתי את כל הסיפור שצריך ששרשרת המזון תהיה בסדר. הייתי מאוד נאיבי, וחשבתי שמספיק לשים את זה שם, והכל כבר יקרה לבד. כי לי זה היה נורא ברור מה צריך לעשות. ובמזל זה עבד. למרות שאמרו שלא צריך את זה. וזה מאוד מעניין, כי תמיד כשיש לכם את הרעיון, שאתם חושבים שזה באמת יכול לעזור, כשאתם מציגים אותו, התגובה הראשונה שאם הרעיון הוא טוב, דרך גם תשמעו שאני עושה את זה בלי זה, אז בשביל מה צריך את זה? הרי זה ברור שעושים את זה בלי זה, בגלל זה לא היה קודם את הרעיון הזה. אז זה חלק, אתם צריכים לצפות לתשובה שאתה צריך את זה. ואם תשמעו שזה בסדר, צריך, משהו לא בסדר פה. הדבר הבא זה ששלחתי את המאמרים הראשונים לפרסום, אז כולם נדחו, כי לא צריך את זה, כי זה מיותר היה. ובסוף, בפעם הראשונה שזה נכנס, זה נכנס לעיתון Nature, וזה כנראה בטעות, לא שמו לב. ואחרי זה, השיטה הזאת הפכה להיות, זה היה ממש קשה בהתחלה, לשכנע רופא להשתמש במשהו שהוא משוכנע, שהוא יודע, הוא מספיק מוכשר, שהוא לא צריך את זה, כי הוא עושה את זה כבר הרבה שנים ככה. והיום זה הפך להיות סטנדרט. כשהמכשיר הזה לא עובד מסיבה כלשהי, אז מבטלים מקרים, בהרבה מקרים, בהרבה מקומות בעולם. היום המחירות של הצנטר הפשוט הזה זה כמעט $1 ביליון. מאוד מרשים, מבחינה עסקית זה עשה טוב מאוד, אבל מה שיותר מעניין מהכמות הכסף שזה מייצר לחברה שהיה הבעלים שלו, זה בעצם החלק השני, זה בעצם, מפה למדתי משהו מאוד מעניין על התעשייה. אני חשבתי בהתחלה שבעצם את זה אני יכול לתת במתנה לחברה שמייצרת את הקתטרים, ובתמורה לזה שהם ניתנו לי התחייבות שייצרו את זה לרופאים. ואני זוכר, שלחתי מכתב כזה לחברה, שאז חשבתי שהחברה הכי גדולה בתחום הזה, והם כתבו בחזרה שהם עשו ניתוח מסחרי של ההמצאה הזאת, וכותבים לי שהם נורא מצטערים, אבל אין דרך כלכלי. טוב, אז לא היה לי ברירה, הייתי צריך לפתח את זה, ואחרי 3 שנים אותה חברה, היא זאת שרכשה את זה בסכום מאוד גבוה. כי אז פתאום היה לזה ערך כלכלי, כי צריכים לשלם שזה. וזה מה שלא מבינים, זאת אומרת, בתעשייה מהסוג הזה, אתה צריך למצוא פתרון שעוד פעם ייצר מצב שהיא יותר טוב לאחד מהשחקנים. אז אם לא מרוויחים כסף מהקתטר הזה, אז ברור שלתעשייה היא לא רוצה לייצר אותו. אבל אם אתה שם את המחיר של הקתטר הזה גבוה, התעשייה פתאום מאוד רוצה לייצר אותו. שזה נראה לי בהתחלה הפוך, כי אני באתי מהצד של המשתמש, אז למה לעשות משהו שצריך להיות יותר יקר? אבל זה חוזר בחזרה לשיטה שלמדתי בה, שבעצם כל המשתתפים צריכים להיות שמחים בתהליך. אז בשביל innovation ברפואה, אתה צריך ליצור שהתעשייה היא צריכה לתת אותו, אז הפתרונות הם צריכים להיות גם פתרונות רווחיים בתעשייה, שזה חלק חשוב בתוך החשיבה. זה לא הפתרון, זה לא הדבר הקריטי היחידי, אבל זה אותם אחד מהאבנים שצריך לסמן אליהם וי בדרך. אם אני עכשיו מסתכל, הפתרון הזה שעשינו בביוסנס, זה התחיל מחברה קטנה, היו פה 2 עובדים בהתחלה, ואחר כך 60 עובדים, והיום יש שם בערך 2,000 עובדים. מוכרים את זה בערך באיזה 140 מדינות בעולם, זה נכנס בטקסטבוק של רפואה, זה הפך להיות שיטה שבעזרתה בעצם כמות הפרוצדורות שהרופאים עשו הלכה וגדלה. וזה דווקא מעניין, בהתחלה כשנכנסנו לתחום הזה, מספר האבלציות, סוגי האבלציות שאפשר היה לעשות היו די מועטות. היינו מסוגלים לעשות אולי כמה מקרים של AVNRT, אטריאל טכיקרדיה ו-VT היה לוקח שעות,
ואם היינו נכנסים לעשות atrial fibrillation ablation, זה היה סיפור של 2 סשנס, כל אחד זה 8 שעות, 9 שעות, וזה לא היה מצליח כל כך. היום, בעזרת הטכנולוגיה הזאת, הצלחנו לעשות הרבה יותר פרוצדורות. אז מבחינה של הרופאים, יש להם הרבה יותר יכולת, וכשמדברים על עסק מסחרי, יש להם הרבה יותר יכולת לייצר הכנסה לרופא עצמו. אז זה פתאום הפך להיות גם טוב מבחינה כלכלית לרופאים. לחולים זה הפך יותר טוב, כי זה חסך מהם פרוצדורות הרבה יותר קשות, והעלה את היכולת של ההצלחה, של הפתרון, של הטיפול במחלה שלהם. שורה תחתונה, זה היה עוד פעם, זה טוב לכל אחד מהאנשים בדרך. זה התחיל מזה של התעשייה עושה מזה יותר כסף, הרופאים עושים מזה יותר כסף, החולים עברים מזה יותר טוב. זה נשמע יותר טוב. וגם חברות הביטוח, זה חלק חשוב בסיפור הזה, ומבחינתם ההוצאה בעצם לחולה עם אריתמיה יורדת כאשר מטפלים באריתמיה והיא לא חוזרת. מפה פתאום נוצר תקציבים חדשים למחקר, ובחברה שמרוויחה $1 ביליון, אז היא מוציאה בערך $100 מיליון בשנה למחקר רפואי, וזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות, כי זה בעצם מנוע שמייצר את הצמיחה של הדור הבא של הקתטרים האלה, ושל הטכנולוגיה הזאת, ומפה זה הלך לנושא של Cell Therapy, והיום יש הרבה מאוד פרוטוקולים שעשו בעזרת השיטה הזאת, שמזריקים בתוך הלב, במקומות מסוימים, תאים עם תוצאות כאלה ואחרות. זו דוגמה של חיבור של תמונה של הקארטו, יחד עם, פה זה עם MRI, ומראים פה תכנון שנעשה על המחשב של אבלציה של atrial fibrillation, והנקודות האדומות שאתם רואים על המסך, זה בעצם הנקודות שבהן היה דליברי של אנרגיה, בכדי לעשות קווים של בלוק בתוך העלייה. מה שקרה, וזה קצת הפתיע אותי, זה שבתקופה לא ארוכה, זה נכנס לספרות, וזה הפך להיות בעצם שיטת טיפול מקובלת, וזה כריכות של טקסטבוק באלקטרופיזיולוגיה, שהתמונות של המערכת הפכו להיות בעצם שיטה שמתארת את הבעיה. וזה בא, וזה רק מראה כמה זה היה צריך את זה, למרות שכולם כשהתחלנו עם זה אמרו שלא צריך את זה. ואחר כך זה הופיע בעיתונים, אז זה כריכות על עיתונים אני חושב שזה, מכיוון שזה יוצא פה מרמב"ם, אני חושב שזה טוב לכולנו, ואני חושב שתרגישו כמה אפשר לעשות מכאן, מהמרכז הזה. אחר כך, כשמסתכלים על השיתופים, ובסוף היום, מכיוון שזה עושה כסף לתעשייה, אז הרבה תעשיות התחברו עם זה, אז היום פיליפס וסימנס ו-GE וכל החברות משתמשות באינטרפייס למערכת הזאת. מבחינה מדעית, יש בערך איזה 2,500 פרסומים, וזה בסיפור זה משהו ב7 שנים האחרונות בתחום הזה. זה בעצם יצר כאילו תחום חדש במחקר, אנשים עשו מזה דוקטורטים, אנשים עשו מזה פרופסורות כנראה. שזה גם מעניין, אני חושב שזה בעצם נתן נושא חדש באלקטרופיזיולוגיה ובקדמה שם. אספר על חברות שהן פחות מוכרות, וזה אימפלס, זו חברה שעכשיו יש לה מוצר שנמכר מחוץ לארצות הברית, זה עכשיו בעצם מתחיל בארצות הברית, וזה טכנולוגיה מעניינת שהיא בעצם דומה לקוצב לב, אבל היא לא קוצב לב. אנחנו משתילים אותה, היא מיועדת לחולים עם אי ספיקת לב, גם איסקמית וגם אידיופטית. המכשיר הזה, מה שהוא עושה, הוא נותן סיגנל חשמלי. אתם רואים פה את ה-QRS, זה המקומי בתוך הלב, בגרף התחתון, והסיגנל ניתן דווקא בזמן ה-refractory period, בניגוד לקוצב רגיל שניתן בזמן שהלב הוא גרי. אז הסיגנל החשמלי במכשיר של אימפלס ניתן דווקא בתקופה ההפוכה, כאשר הלב הוא איננו גרי. אז המכשיר הזה עובד ממש הפוך מקוצב, זאת אומרת, הוא מחכה לראות מתי הייתה הפעלה מקומית בתוך השריר של החדר, ואז הוא משחרר סיגנל חשמלי. וכשהוא נותן את הסיגנל החשמלי באזור הזה, הוא לא מייצר פעימת לב חדשה, אלא מה שהוא עושה, הוא בעצם, אנחנו בהתחלה לא הבנו את זה, אני חשבתי בהתחלה שזה יעשה משהו לזרמי הסידן, וזה יכניס יותר סידן לתוך התא, אבל בפועל זה לא עושה את זה, זה משנה, זה עושה איזה פוספורילציה של חלבונים, זה משנה, אחר כך אני אראה לכם אקספרשן של גנים, מצאנו תוצאות מאוד מעניינות שם, אני לא אראה את כל התוצאות האלה, כי זה סתם בזבוז, אבל התוצאות בחולים הן מדהימות, זאת אומרת, זה מעלה את כוח ההתכווצות של השריר, יש לזה תופעות מיידיות, זה יכול להיות בפעימה הבאה אחרי שנותנים את הסיגנל הראשון, ויש תופעות שמופיעות בשלב של נגיד כמו 30 דקות אחרי זה, ויש תופעות כרוניות שמופיעות משהו כמו 2 או 3 לאחר מתן הסיגנל הזה. היום יש לנו ניסיון בערך 1,000 חולים, כמו 7 שנים,
המכשיר הזה מאושר ונמכר באירופה, הממשלות משלמות עבורו, והוא indicated ל-Narrow QRS CHF, בכוונה, בכדי של-Wide QRS יש את המכשירים של הריסינכרוניזציה, שהם בערך 20% מהתחום הזה. פה יש דוגמה שכשאנחנו מפעילים, אתם רואים את הלחץ בתוך החדר השמאלי, בטרייסינג העליון, ויש שתי מקומות שם שאתם רואים שהסיגנל מופעל, ואז אתם רואים איך הלחץ עולה. זה דוגמה של אפקט אקוטי שהמכשיר הזה עושה, ולמטה אתם רואים את הפתיחה של עקומת הלחץ, ואת הנגזרת שלה, שזה ה-DPDT, שזה בעצם מדד הקונטקטיליטי. כשלא הבנו בהתחלה, חשבנו שזה קלציום, וזה בלבל אותנו כשהלכנו ל-FDA, וה-FDA אמר, אתם צריכים לעשות הרבה סטאדיז, קלציום זה לא טוב בלב, וזה מסתבר שזה לא כל כך קשור לקלציום. וסתם עשינו סטאדיז מיותרים, ובזבזנו המון זמן וכסף שם, וכשהלכנו לתוצאות בחולים, אז זה דוגמה של תוצאות שיש, היום נעשו די הרבה סטאדיז double randomized שהתפרסמו בנושא הזה, ואנחנו מראים הבדל ב-event free survival בין קבוצת חולים לקבוצת מטופלים, של בחצי שנה 10%, שזה תוצאות שיחסית שהן נראות די טובות. זה מה שמצאנו מבחינה מולקולרית, וזה תוצאות, יש לנו תוצאות כאלה בחיות, וחזרנו תוצאות האלה עכשיו בעבודה שהתפרסמה מאנשים, שלקחנו להם ביופסיות משריר הלב, לפני ולאחר טיפול במכשיר כזה. אני בחרתי רק להראות את התוצאות על expression של סרקה 2A, שזה חלבון שקשור בהתכווצות, וזה ה-expression של הגן, זה חלבון שקשור בעצם במעבר בסרקופלזמיק רטיקולום של קלציום, ואתם רואים שבמצב בריא יש לכם בצד שמאל של הטבלה את הערך, במצב של heart failure, במקרה הזה בחיה, יש ירידה של האקספרשן של הגן הזה, וכאשר נותנים את הסיגנל, הסיגנל מסומן כ-CCM, Cardiac Contractility Modulation, יש עלייה בחזרה של הערך של הגן הזה. יש פה דוגמה נוספת, הבאתי דוגמה של mRNA expression של BNP, של Brain Natriuretic Protein, ואותו דבר, אתם רואים שבעצם כשנותנים את הסיגנל, יש נורמליזציה בחזרה של האקספרשן של הגן הזה. זה חוזר על עצמו, עשינו בערך 30 מרקרים, ובעצם כשמסתכלים היום במיקרוסקופ, עושים מרקרים ביוכימיים בבני אדם, ומוצאים ביופסיה מהלב כשאתה נמצא במצב של מחלה, יש שם ממצאים שהם פתוגנומונים למחלה, כשאתה נותן את הטיפול הזה, לאחר 3 חודשים, זה מה שפרסמנו, אי אפשר למצוא הבדל בין שריר כזה לשריר בריא. שזה תוצאות, המאמר הזה התפרסם על 11 חולים שנעשו בגרמניה. פה יש דוגמה של, פה זה בעצם התוצאות האלה של הסרקה בחולים, וזה מראה, זה סטאדי שיש בו בעצם קרוס אובר, אז בהתחלה כשהאימפלנט היה על און, אתם רואים את השיפור של הסרקה, וכשהאימפלנט אחר כך חוזר להיות אוף, יש ירידה בחזרה, זה הקו הכחול, ובקבוצת הביקורת, כשהחולים לא יודעים מתי זה מופעל ומופסק, אז בהתחלה כשהאימפלנט היה על אוף, אתם דווקא רואים המשך של המחלה, וכשהמכשיר אחר כך הופעל, הקו האדום בחלק האחרון שלו עולה. וזה בקורלציה מוחלטת לתלונות הקליניות של החולים ולממצאים שאתם מוצאים באקו ובמדידות אחרות שאתם עושים. זה משהו שבעצם כשאתם חושבים אחורה, בעצם נתתי פה סיגנל שהוא בכלל לא מקצב את הלב, ואנחנו מוצאים שינוי של אקספרשן של גנים, שהוא בקורלציה מלאה בעצם להסתמנות הקלינית של המחלה. אני חושב שהיה שם הרבה מזל, כי זה דבר שלא היה צפוי שיקרה, זה בכלל לא המנגנון שחשבנו שיקרה, אבל בפועל, עוד פעם, יש פה מצב שזה טוב לכולם, החולים מבסוטים מזה, כי זה עושה להם שהתלונות ייעלמו, היינו חולים שהיו על waiting list להשתלה, והיום הם אנשים שהם בריאים, חלקם חזרו לעבודה. כמות התרופות שהם לוקחים יורדת. אני חושב שבארץ לא הצלחנו להשתיל אחד, לא הצלחנו לעבור את משרד הבריאות, אבל אני מקווה שבעתיד זה יקרה. לגבי סכרת, לקחתי את אותה טכנולוגיה שאני קורא לה אלקטרוצוטיקל, זאת אומרת חשמל, שמחכה תרופה, אבל בלי כימיה. ואת אותה טכנולוגיה הפעלנו הפעם על הקיבה. וזה מאוד מעניין להבין, זאת אומרת, מערכת הבקרה על התאים היא מערכת בעצם שהיא חשמלית, אנחנו כולנו מכירים, בעצם הזרמים היוניים והמתח של הממברנה בכל תא בגוף, ולא משנה אם זה תא עצב או תא שומן, בעצם קובעת את התהליכים הביוכימיים שקורים בתוך התא הזה. אנחנו עד עכשיו ניסינו להתערב איתם בעזרת כימיקלים, זאת אומרת, אנחנו שמנו חומר כזה ושינה תעלות,
ובפועל מה ששינינו כנראה, שינינו בין היתר גם את הפוטנציאלים החשמליים של התאים. מה שעשינו באימפלס, או עכשיו במטאקיור, בחברה השנייה שאני אציג, אנחנו לקחנו הפעם ישר את החשמל, ונתנו חשמל בזמן שהתאים האלה לא יכולים להגיב ולעשות אקשן פוטנציאל משלהם. ואז בעצם כאילו רימינו את המערכת, ואז אנחנו יכולים להתערב בתוך המכניזם האינטרצלולרי. וזה בעצם הקונספט בסיפור של טנטלוס, אז שם זה מכשיר שעשינו אותו, והוא מיועד לטיפול בסכרת מסוג 2. סכרת, כמו שאתם יודעים, זו מחלה מאוד רצינית, יש אותה היום ל-300 מיליון איש בעולם, הקצב הגידול של הסכרת תמיד עולה מעל התחזיות, שאומרים שזה יעלה, וצופים שב-2025 זה יהיה 400 מיליון איש בערך, כנראה שזה יהיה אפילו יותר מזה. מה שפיתחנו, פיתחנו מכשיר שבדיוק אותו דבר, מה שתיארתי באימפלס, זה קוצב שמשתילים אותו מתחת לאור בבטן, מחברים אותו מאלקטרודה לאנטרום ולפונדוס. זה מכשיר שכרגע הוא דורש פרוצדורה שנעשית בלפרוסקופיה, זו פרוצדורה שעושים אותה בדי קר, החולה הולך הביתה באותו יום, ואחרי שמשתילים את זה, בעצם המכשיר הזה יש לו את החוכמה שלו. כשהחולה מתחיל לאכול, החולה בעצם הוא מפעיל את המכשיר יודע מתי אתה התחלת לאכול, ואז הוא משדר סיגנלים, אבל לאנטרום, ליציאה של הקיבה, והסיגנלים האלה לא מקצבים את היציאה של הקיבה, זאת אומרת, אני לא מייצר שם גלים חדשים של פריסטלטיקה, אלא מה שאני עושה מודולציה, אני מחפש מתי הם פעילים חשמלית, ויש שם, כמו בלב, יש שם פעילות נורמלית חשמלית, ואז אני שולח את הסיגנל כשהם פעילים, לא מקצב אותם, אני עושה להם מה שאני קראתי אלקטרומודולציה. ומצאנו שזה משפיע על השחרור של GLP-1, ומצאנו שזה משפיע על שחרור של גרלין, וזה מאוד מעניין, החולים האלה יורדים בשנה 10 קילו, זה חולים אוביז, וההמוגלובין A1C שלהם, אני אראה לכם תכף, גם כן יורד, אבל מה שבעצם אנחנו עושים שני דברים שהם non-correlated. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו משפיעים את המכניקה של האנטרום. כשאנחנו אוכלים, יש בערך 45 דקות שהמזון נמצא בקיבה, ורק אחרי זה הוא מתקדם, הוא מגיע ליציאה מהקיבה. כשהמזון מגיע ליציאה מהקיבה, הוא מרחיב את היציאה, וזה גורם בצורה רפלקסיבית להגברה של ההתכווצות של האנטרום. כשהאנטרום מתכווץ חזק יותר, הוא לוחץ קצות העצב של הווגות שנמצאים שם, וזה שולח סיגנל של סטייטי להיפותלמוס, ואנחנו מפסיקים לאכול. זה אחד המנגנונים שאנחנו מפסיקים לאכול, לא תמיד מצליחים. ומה שאנחנו עשינו פה, עשינו משהו שהוא קצת מרמה את המערכת מבחינה של תזמון. כשאני יודע שאתה מתחיל לאכול, אז אני מתחיל לשלוח את הסיגנלים לאנטרום, ואתם יודעים שהמכשיר שלי משפיע על הקונטרקטיליטי, כמו שראיתם בלב, נכון? אז אני פשוט מעלה את הקונטרקטיליטי של ההתכווצות הנורמליות של האנטרום, כאילו שכבר האוכל עובר שמה. ואז זה נורא יפה לראות, ואנחנו עושים את זה בהדגמה חיה, לחולים האלה, יש להם, המכשיר הוא משדר החוצה, כי חיפשתי תמיד לראות להקליט את האותות האלה, ואז אתה יושב עם לפטופ שקולט את האותות, ואתה מסתכל על הסיגנלים, ואתה נותן לו סנדוויץ' לחולה, וזה חולים בדרך כלל קצת בריאים, והם מתחילים לאכול את הסנדוויץ' בהתלהבות, ואחרי הביס השלישי או הרביעי הם מרגישים, אני מלא, אני לא יכול להמשיך לאכול יותר, אני לא יודע מה קורה פה, וזה מאוד יפה, צריכת המזון שלהם יורדת בערך בשליש, והם מופתעים מזה, זאת אומרת, בלי דיאטה מכוונת הם נעצרים קצת קודם, אבל זה לא נמצא בקורלציה מלאה, זאת אומרת, אם מחפשים את קורלציה בין זה לבין הירידה של הסוכר בחולים האלה, אז הירידה של המשקל והסוכר הם כמעט אינדיפנדנט, הקבוע הקורלציה הוא 0.27. זאת אומרת, יש מנגנון נוסף שהוא נפרד מהירידה במשקל, שגורם לתיקון של הסוכרת, ומה שמצאנו שם, מצאנו שנגיד העלייה של GLP-1 אחרי ארוחה, היא בדרך כלל קורית משהו כמו 35 דקות, זה נורמלי באנשים. אנחנו מצליחים להזיז אותה שמאלה, אנחנו מביאים אותה הרבה יותר מוקדם. אנחנו מביאים אותה בערך 5 דקות אחרי. שזה משנה מאוד את הפוסט-פרנדיאל גלוקוז בחולים האלה. אלה תוצאות שאנחנו מקבלים בחולים, יש לנו תוצאות היום של 2 מעקב על כמה 100 חולים או 150 חולים. אנחנו עושים את זה בארצות הברית, עשינו את זה באירופה, ועשינו אפילו אחד כזה ברמב"ם, אני חושב. התוצאות על A1C הם sustainable, זאת אומרת, החולים האלה יורדים, פה אתם רואים ירידה של אחוז של A1C. באופן עקרוני אנחנו לוקחים חולים שהם נגיד ב8.5, הם יורדים ל7, היום התוצאות אפילו יותר טובות מזה, ויש פה ירידה של משקל, פה יש ירידה של 6 קילו בדוגמה הזאת. בעצם זה משפיע על כל הפרמטרים המטאבוליים, פה אנחנו רואים על ירידה של ה-waist בעקומה מצד שמאל, הירידה של הטריגלצרידים בעקומה למעלה מצד ימין,
ועלייה של ה-HDL. חוץ מזה, אנחנו גם תיארנו שם ירידה של לחץ דם בחולים. אז בעצם יש לנו מכשיר חשמלי, בלי תרופות, אין לו שום תופעות לוואי, החולה בכלל לא יודע שהמכשיר הזה עובד, הוא לא יודע מתי הוא נדלק, מתי הוא נחבא, והוא בעצם פותר לנו בעיה של מטאבוליק סינדרום בצורה מסוימת. זה היה הסיפור של מטאקיור, והסיפור האחרון שאני אביא זה על חברה שנקראת ספקטרום, זו חברה שיושבת בקיסריה, ועכשיו יושבת בארצות הברית. זו חברה שאני מקווה שהיא יצרה את המכשיר הבא של ההדמיה, זאת אומרת, זה מכשיר של ההדמיה פונקציונלית שהוא הדור הבא. זה מכשיר מעניין, משום שבעצם בניגוד למכשירים שאתם מכירים היום במערכות ההדמיה, המצלמות הן מצלמות שהן קבועות, הן לא כל כך תלויות במה שאנחנו מדמים. פה פיתחנו מצלמה שהיא מסוגלת להגיב לאובייקט תוך כדי התמונה, תוך כדי שלוקחים תמונה. זאת אומרת, אם האובייקט זז, המצלמה משנה משהו תוך כדי זה, אם אתה מזריק טרייסר מסוים, אז המצלמה עושה שינוי והיא מבינה בעצם מה היא מחפשת לראות. זו מצלמה שיש לה הרבה חשיבה, אני אספר, היא נראית כמו שרואים אותה בתמונה פה, זה כמעט כמו כיסא של רופא שיניים עם מצלמה קטנה סביב זה. זה הדגם שהולך לקרדיולוגיה, זה מה שמוכרים עכשיו בארצות הברית. בתוך ה-L-shaped, הזרוע, הראש של המצלמה בעצם, זה מה שאוסף את הקרינה במיפוי לב הזה. יש 64,000 מצלמות קטנות. לא רואים את זה, כי זה הכל ארוז בקופסה אחת, בכדי שלא יפחיד. וה-64,000 מצלמות הקטנות האלה, יש להם, לכל אחד יש את ההיגיון שלו, שהוא מחפש בעצם את הקרינה שבה, ולפי הקרינה שבה, הוא יודע מה הוא מחפש להמשיך לראות, אבל יותר מזה, צריך לספר לו שיזריקו עכשיו טרייסר כזה או טרייסר אחר, ולפי זה הוא יודע את המודל הפרמקוקינטי שהוא צריך לחפש בהתפלגות של החומר בתוך הרקמה, ומזה הוא מסוגל לחלץ פרמטרים, כך שהתמונות, לא רק שאנחנו מציגים את התמונות הישנות, שהן תמונות שהן כאילו מראות את הפיזור במרחב של הטרייסר, אלא בעצם אנחנו מתארים את קצב האפטק וקצב השחרור לווקסלים של בערך מילימטר של הטרייסרים עצמו. זה עולם אחר של חשיבה, שבעצם אתה מתאר בצורה פרמטרית תהליכים ביולוגיים בתוך הגוף, ברמה של מילימטר, ועוד דבר אחד שחדש במצלמה הזאת, זה מכיוון שהרגישות שלה היא בערך פי 10 ממצלמות קיימות, היא מאפשרת לנו להזריק כמויות הרבה יותר קטנות מהטרייסרים. דבר נוסף שהשתנה שם זה שבניגוד לכל המצלמות שאנחנו מכירים שהן מצלמות שחור לבן, כי הן יכולות לבדוק רק טרייסר אחד, נגיד FDG בפט, או טליום במיפוי, טליום או גליום, אז כל פעם עושים רק טרייסר אחד, לא עושים מיפוי שמכיל גליום, אינדיום, יוד וטכנציום. אי אפשר, כי המצלמה לא יודעת לקרוא את ההבדלים האלה. במצלמה הזאת, כמו בדגם הזה שאנחנו הוצאנו עכשיו, רואים 5 טרייסרים בו זמנית. זה בעצם משנה לגמרי את היכולת שלנו להבחן, כי בעצם זה כמו שהיה לך מעבדה של בדיקות דם, והיית מאוד מציע רק בדיקת דם אחת כל פעם שלוקחים את החולה. לא נשמע הגיוני. אבל למרות זאת, כל מערכת ההדמיה שיש לנו היום בתעשייה היא רק שחור לבן. אני מקווה שזה, מה שאתם רואים פה, זה יהפוך להיות הסטנדרט בעתיד, שיביא לנו בעצם מצלמות צבעוניות, שיאפשרו לראות בתמונה אחת 5 ממדים פונקציונליים של האיבר, פלוס 3 ממדים של המרחב, פלוס הזמן, בכדי לחלץ את הפרמטרים שסיפרתי, כך שזה בעצם, המצלמה הזאת היא 9 ממדים. אני אראה לכם קצת תמונות, התמונות הן הרבה יותר חדות, כי הרזולוציה שלה היא יותר טובה מהמצלמות הקיימות. היא יותר קטנה, כך שלרופא יותר נוח להשתמש בה. וגם כן, בכדי שכולם יהיו מבסוטים, אז היא גם הרבה יותר מהירה. אז היום מיפוי לב, סטרס ורסט על המצלמה הזאת זה 12 דקות במקום 6 שעות. וזה מה שהרופאים אוהבים בארצות הברית, כי אפשר לעשות מזה יותר פרנסה. תזכרו שכולם צריכים להיות שמחים בתהליך. החולים אוהבים את זה יותר, כי לא צריך לשים את הידיים מאחורי הראש לחצי שעה לכל תמונה, והם לא מפסידים את כל היום. ואתה אומר להם שזה מודרני וזה חדש וזה צבעוני, אז זה גם נראה טוב. והמבטחים מבסוטים מזה, כי בעצם עלות ההפעלה של מצלמה כזאת הוא הרבה יותר נמוך מההפעלה של דברים אחרים. ואנחנו הולכים לעשות, חייבים לראות גם studies נוספים, כי אתה בכל תעשייה אתה חייב להראות שיש לך cost effectiveness, ואתה בעצם מביא בעצם ערך מוסף מבחינה כלכלית, אתה צריך להראות שאתה מסוגל להוריד עלויות. אז עושים, זה מבחינה טכנולוגית, זה מראה רק איך המצלמה מגיבה לידע שיש לה, והיא מאוד אקטיבית בפנים, היא כל זמן משתנה,
ופה יש דוגמאות שנגיד מקרים שאנחנו מצאנו, אחר כך השבנו את זה לממצאים שהיו באנגיוגרפיה, שמצאנו שיש חסימות שלא זוהו במכונות הקיימות. זו חברה קטנה, זו חברה של, בהתחלה זה היה 30 איש, עכשיו יש שם 50 איש. אני תמיד חושב שיותר מדי אנשים, אבל כשמשווים את זה נגיד לחברות של החברות הגדולות בעולם, וזה כמו GE, פיליפס וסימנס, שזה חברות ממש גדולות, אז כשאנחנו נכנסנו לתחום הזה, אני זוכר לפני שנתיים, זו הפעם הראשונה שהייתי בכנס, ואמרתי, אנחנו מסוגלים לעשות תמונות ב2 דקות, כל העולם עושה תמונות ב20 דקות, אחרי 3 חודשים הם הגיעו לכנס, אמרו שהם עושים תמונות כבר ב10 דקות, והיום כולם אומרים שהם יכולים לעשות תמונות ב3 דקות. עוד לא עושים את זה, אבל לפחות הכוונה שמה. וזה מעניין, זאת אומרת, כי זה תעשייה, אז הכל זז, והכל נורא דינמי. פתאום, התחום הזה לא השתנה במשך, המצלמה הזאת היא הרגילה שיש לנו פה ברמב"ם, הוא הומצא לפני 62 שנה. מאז אף אחד לא השקיע בה, כי לא היה שם מקום שאפשר להרוויח מזה. וזה בעיה, זאת אומרת, אנחנו צריכים לחשוב שהיצרן ששם פה את המצלמה, ואנחנו חושבים שהוא לוקח המון כסף עבור המצלמה, הוא בעצם, הוא השותף שלנו לעתיד. אז התעשייה היא לא זאת שלוקחת לנו את הכסף, והיא בעצם צריכה להיות השותף שיקח אותנו קדימה. ומכיוון שהם לא מרוויחים על המצלמה ששמים פה, למרות שאנחנו משוכנעים שזה נורא יקר, וה-CT נורא יקר, וה-MRI נורא יקר, אבל הם לא מרוויחים על זה כלום, ובגלל זה בתחום של ההדמיה, מאז שהמציאו את הפט לא קרה שום דבר, 35 שנה. אז צריכים לחשוב קצת, זאת אומרת, אני מסתכל על זה ואני מסתכל על, כי עוד פעם נוצר מצב שלא כולם שמחים, התעשייה הפסיקה להיות שמחה מזה, אז היא לא משקיעה בעתיד של זה. ומי שיסבול מזה בסוף זה אנחנו, והחולים שאנחנו מטפלים איתם. במודל הזה ניסיתי גם לענות על העובדה שהתעשייה תרוויח יותר, ואנחנו עכשיו במכשיר הזה, זה לא מילה רעה להגיד את הדבר הזה שאפשר להרוויח יותר, כי אם לא נרוויח יותר, אז אף אחד לא יעשה את זה. אז לא יהיה מצלמה כזאת של 5 ממדים או 9 ממדים. אז המצלמה הזאת היא צריכה להיות מבחינה כלכלית טובה יותר לתעשייה, ואז אני מקווה שככה היא גם כן תדחוף את התחום הזה קדימה. נורא דומה למה שעשינו בביוסנס, ששם בהתחלה התחום הזה, כל העולם היה, כל המחירות באלקטרופיזיולוגיה היו $100 מיליון, והיום זה בערך 2 ביליון. וזה קרה בגלל שהתעשייה התחילה להרוויח יותר, אז היא פתאום השקיעה יותר, ונעשו יותר פרוצדורות, ויותר אפשרויות לטפל בחולים. אותו דבר כאן, אני מקווה. אז יש כמה מקרים, אני לא יודע אם זה שווה להתעכב, אבל אתם רואים שהתמונות מצד ימין, זה תמונות שנאספו בתוך 2 דקות, והתמונות מצד שמאל נאספו ב-20 דקות. תראו שהתמונות מצד ימין, עם המצלמה החדשה, הן הרבה יותר חדות, לעומת התמונות מצד שמאל. את האמת, אני עשיתי את זה רק בגלל סימונה, זה לא שאני כל כך בתחום הזה מבין. אני רוצה לסכם, אני הראיתי לכם 4 דוגמאות של 4 חברות שקמו פה בארץ, ואני מקווה שנתתי לכם את הצורה של החשיבה, כמו שאני רואה את הדברים, שכולנו יכולים to innovate, כולנו יודעים את הפתרונות. פתרונות שיצליחו, אנחנו צריכים לחפש אותם על ידי, לחפש פתרונות שיעשו את כולם שמחים. אי אפשר לכפות קדמה על אף אחד, זה קשה להתחיל. כשאומרים לכם שלא צריך את זה, זה סימן שזה כנראה נכון. ואני מודה לכם. תודה רבה.